צפיתי בסרטון הזה, ואז השכן שלי הגיע וצפינו בו ביחד. הוא אמר שהסרטון הזה שינה את חייו ונגע לליבו. אחר כך הלכתי ושכרתי מקרן בשדה גדול, וכל תושבי העיר שלי צפו בו. וזה שינה גם את חייהם. כולנו כל כך אסירי תודה. תודה על הסרטון הזה. Sleep through my borders, these walls come crashing down. Empty spaces, losing traces of myself. רדיו קולי